שלום לאליה בן כנען, בעלים של חברה שעוסקת בפיתוח עסקי לחברות בנייה ועיצוב. מה שלומך? אמת. כיף לראות אותך פה בכנס התחדשות של עיר הנדל"ן בירושלים. הייתי שמחה לשמוע קצת על הפעילות של החברה שלך. אז ככה, אנחנו בעצם, כמו שאמרת יפה, אנחנו נותנים פתרונות של פיתוח עסקי בענף הבנייה והעיצוב. כמו שאנחנו היום רואים את הקשת, היא בנויה מחמישה לקוחות. לקוחות הקצה, לילי ויוסי, אדריכלים ומעצבים, אלה שמעצבים לילי ויוסי את הדירה, הקבלן המבצע שבונה לילי ויוסי את הדירה, היזם, אם הדירה היא בבניין, שיוזם את הפרויקט, ובסופו של דבר, החוליה החמישית היא בעצם הספקים שנותנים את השירות, ופה נכנס הצד העיצובי. ומהמקום שאני מגיע, מהעשור האחרון, אמנם אני נראה בחור צעיר, אבל אני כבר 20 שנה בתחום הזה, ואני מגיע דווקא מתחום השיווק והפיתוח עסקי לחברות בענף העיצוב. כשאתה מדבר על הספקים בענף העיצוב, אתה בעצם מדבר על ריהוט, על כלים סניטריים, על אמת. כל דבר שקשור אמת. לעיצוב הבית. כל, בעצם כל חברות הגמר האיכותי שצובעות את הבית. דלתות. דלתות, חברות קרמיקה, חברות דלתות, חברות מטבחים. אוקיי. חברות אפילו שמספקות שירותים של אומנות לבית. אז איך אתה נכנס שם בעצם לתמונה בנושא הזה של העיצוב? אז כמו שאני רואה את זה היום, וכמו שבכלל אנחנו רואים את ענף העיצוב ובכלל את ענף השיווק. אנחנו כמנהלי שיווק, כאנשי שיווק, כל הזמן צריכים להמציא את עצמנו. ומצד הספקים, שבעצם נותנים את הפתרונות, המקום של השיווק והיצירתיות והחדשנות עבור היזם ועבור האדריכל ועבור הקבלן הם בעצם דיסציפלינה של פעולות שהן צריכות כל הזמן, כל הזמן להמציא את עצמם. וכאשר איזשהו ספק פונה לאדריכל, הוא צריך להיות כל הזמן יצירתי. לא משנה אם הוא מספק לו שירותי קרמיקה או ברזים או בעצם דלתות. הוא תמיד צריך להיות מעניין עבור האדריכל. אותו דבר מהצד ההפוך. כי אנחנו בעצם נותנים גם לצד הבנייה פתרונות של פיתוח עסקי. אז לפני שאנחנו עוברים לבנייה, תן לי דוגמה של עולם העיצוב, ששם אתה בעצם נכנס עם החברה שלך לתחום הפיתוח העסקי. בהחלט. אנחנו ניקח למשל דוגמה, בלי להשתמש בשמות של חברות, בוא. חברה שעוסקת בתחום האומנות. אוקיי. הדוגמה הפשוטה זה בעצם לתת את הקרמיקה של לשווק לאדריכלים או ליזמים או לקבלנים, אבל בוא ניקח דווקא את הדוגמה היותר מורכבת. חברה שיש לה גלריה לעיצוב, גלריה לראות, ובעצם המטרה שלה היא להגיע לקהל איכותי של אדריכלים שבעצם מעצבים להם את הבית, ובעצם היא צריכה להגיע להם. יש כל כך הרבה דרכים היום להגיע לקהל ממוקד, ואותו חברה שמתמחה, כלומר החברה שלנו שמתמחה באותו קהל לקוחות כגון אדריכלים, מעצבים וכו', מסוגים מסוימים, שקשת רחבה, למי אתה פונה? איך אתה מגיע אליהם? זאת אומרת, אתה יוצר להם את המיקוד לאן לפנות, איך לפנות, איך אתה משווק את זה עבורם. בדיוק, ובסופו של דבר, כמו שאת אמרת יפה, אני מייצר להם עבורם את הזרוע הביצועית של השיווק. כי לא תמיד בעל עסק יודע לעשות את העבודה הזאת. אז אנחנו בהתחלה עושים את זה עבורו, כזרוע, כזרוע חיצונית. לצורך הדוגמה, החברה הייתה מביאה מנהל שיווק חיצוני, והוא היה עושה את העבודה הזאת. אנחנו מבינים את עלויות של העסקת אדם נוסף. העסקת אדם נוסף, אז כאשר אתה לוקח גורם חיצוני שממוחה במטריה שאתה שוחה בה, יודע להביא לך תוצאה נורא מהירה, יודע לנתח לך, לאתר לך בדיוק את הלקוחות הפוטנציאליים, יודע לסנן לך רעשים. ואם אתה כחברה יזמית, הם בדרך כלל חושבים מאוד מאוד גדול, ומבחינתם כולם פוטנציאלים. החוכמה היא לדעת למקד, ומה שנקרא, לראות את החץ הנכון, ושזה יהיה אחד, ושזה יפגע. יוריד את האיילה. אוקיי. נעבור לתחום הבנייה. פיתוח עסקי בתחום הבנייה. שפה דווקא הצד השני מתחיל, אם עד עכשיו דיברנו על חמש האצבעות, ונגענו רק באצבע של הספקים, אז ניקח את זה שבעצם אותם לקוחות, כגון קבלנים, יזמים, אדריכלים, הם בעצם אלה שיוצרים את הדבר המופלא הזה שנקרא בנייה בישראל והתחדשות עירונית, מה גם. ובעצם התקשורת הנכונה, אותו אדריכל, שאתה בא ואני עושה פיתוח עסקי לאדריכלים, לחברות אדריכלות שבעצם מציעות עצמם ליזמים. והתחרות מן הסתם היא גדולה וקשה, יש הרבה, רבים וטובים. נהדר, ועכשיו השאלה בעצם,
איך אתה גורם לחברת הבנייה לבחור באדריכל שלך? מקסים, לגמרי. אז איך אתה עושה את זה? אז הנקודה היא, מקודם כל אנחנו רוצים מנקודת הנחה שכולנו טובים, וכל אחד יודע לתת שירות טוב. עכשיו, מה הערך המוסף שאני כאדריכל נותן לך כאדריכל? איך אתה מבדל את האדריכל ש... יפה. שאתה בעצם מייצג? אחד מהשירותים שאנחנו נותנים בענף הבנייה, ואני דווקא אקח דוגמת האדריכלים, אנחנו היום נותנים לאדריכלים פיתוח עסקי, שזה חלה בהכל, אבל הערך המוסף שאנחנו נותנים היום לאדריכלים, מעבר למיתוג, פרסום וכל הנושא הזה, זה גם כאשר הם מקבלים מיזם, הצעת מחיר להם, בעצם הגשת תוכניות ונותנים להם בעצם הצעת מחיר. האדריכל מאבד את השטח, מקבל מהעירייה אישורים, ונותן לו פחות או יותר הערכה, של, לא פחות או יותר מדויק, הערכה של כמה יחידות הוא יכול להוסיף על הבניין ועל המגרש, וזה בעצם כל אדריכל יכול לתת. בנוסף הוא נותן את הערך שלו, איזה עיצוב הוא נותן, איזה חומרים הוא משתמש ואיזה שם יש לו ובשם כך הוא מבדל. המקום שלנו להיכנס זה באמת לתת ערך נוסף. וערך נוסף שאנחנו יודעים היום לתת לאדריכלים שאנחנו עובדים איתם בצמוד, זה לא פשוט לתת לכולם, זה צריך לעבוד עם חברה. אנחנו באמת יודעים לאתר על כל, אנחנו, בגלל שאנחנו יש לנו ניסיון עשיר בעולם הנדל"ן, אנחנו יודעים לאתר לו לצורך הדוגמה רחוב רמת גן בשיכון ותיקים, דירה מספר שטח, שטח גוש מספר X, לתת לאדריכל בתוך ההצעת מחיר שלו להגיד ליזם בכמה הוא יכול למכור את הדירות. עכשיו יכול להיות שהיזם יודע, יש שמאים, הוא יודע להגיד, הוא מוכן, אבל להיות ואנחנו מנוסים בזה ויש לנו צוות שחי את זה כבר עשור, אנחנו יודעים לגרום להגיע למשרדי תיווך הנכונים באותו אזור ולתת לה כבר לאדריכל בהצעת המחיר את הנתונים האלה, וכאשר הוא מגיש את ההצעת מחיר וכמובן היא צריכה להיות יותר יקרה מהמתחרה, יש לזה ערך. והיזם שעכשיו יישב מול האדריכל בפעם הראשונה ויקבל את התוכניות שלו, ולא משנה כרגע העיצוב, הוא יבין שיש פה בן אדם, יש פה משרד מאוד גדול שבאמת מבין את השפה שלו. וגם אם הוא יכול... זאת אומרת, הבידול הוא בעצם בדרך ההצעה, בדרך ה... במקרה הזה. אוקיי. כי הרי פיתוח עסקי בסופו של דבר נוגע בחוליית המחירות גם. ובדוגמה שנתתי כרגע, אז האדריכל צריך למכור את עצמו ליזם. הוא מגיש תוכנית, מגיש הצעה, ליד הצעה הנוספת שיש ליזם על השולחן. וכאשר הוא מבדל את עצמו בעוד דרך, אני הרי ללמד אותו לעצב, אני לא יודע. אבל לתת לו כלים עסקיים, איך לקחת עצמו צד אחד קדימה, ולחשוב מחוץ לקופסה, זה כאחד השירותים שאנחנו בעצם נותנים להם. ומבחינתי, בראייה שלי היום לפיתוח עסקי, זה פיתוח עסקי פרופר. מעולה. אז טוב, אין ספק שפיתוח עסקי ובידול זה דבר מאוד מאוד חשוב בעולם התחרותי שאנחנו חיים בו היום, כשקיימות כל כך הרבה חברות, כל כך הרבה אופציות, וצריך לדעת במי לבחור. אז אני מאחלת לך המון הצלחה. תודה רבה. תודה רבה.